שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון הי"א באשדוד. המחזור השמיני בליגת הבורסה לניירות ערך מפגיש הערב את ממסמך המקומית ואת האלופה מכבי חיפה. שתי הקבוצות מגיעות אחרי ניצחונות חשובים בשבוע שעבר, ואשדוד סוף סוף ניצחה את מכבי תל אביב 2-0. גם מכבי חיפה עשתה את אותה תוצאה מול מכבי נתניה. שוב רודריגז, אצילי מעקב, איזו מסירה לדוניו, דוניו יכול לבעוט! וואו, איזו התקפה של מכבי חיפה, כדורגל יוצא מן הכלל, עומר אצילי עם טאץ' שאין להרבה שחקנים. חזיזה, איזה סיבוב נהדר שלו, וזה 1-0! זה 1-0 של מכבי חיפה! האם זה שער עצמי? עושה רושם שכן. לדעתי זה שער עצמי של גיל כהן, ושוב תרגיל קרן קצר של מכבי חיפה. חזיזה מספסף את השומר שלו, אשדוד לא מוכנה לזה. תראה איך הוא מגיע מי ליד השוער, עושה את זה. איזה סיבור, איזה סיבור. מונטריקה מעני וגיל כהן דוחק לשערו, הוא מקפיץ את הקהל הירוק מאחורי השער. ג'אבר מרגיש את שריר הירך האחורי, אומרים כאן בספסל של חיפה שהוא כבר הרגיש קצת בחימום ולכן לא רוצים לקחת סיכון מיותר. יובל אשכנזי מיד יעלה אחרי חימום של פחות מדקה. הנה קני, כדור גדול שלו, הנה ההזדמנות, יציאה של ג'וש כהן. וואו, זה היה יפה, מוגיס כמעט הגיע אל הכדור, ועכשיו ג'אבר, יואו, זה הולך החוצה. איזו הזדמנות נהדרת לאשדוד להשיג כאן שער שוויון. עטה ג'אבר כבר הכניע את ג'וש כהן, אבל הכדור יצא. עטה ג'אבר עם כדור טוב למונטרי, יש לו את כל הזמן להגביע כדור טוב. הנה הוא עושה את זה, והנה אחת אחת! קני סייף! ברוך שובך לישראל! איזה שער נהדר שהיה באוויר כבר דקות ארוכות. אשדוד עולה ללוח בצדק גמור. אשדוד יש שני מגנים שהרבה יותר נוח להם לשחק עם שלושה בלמים. הם מגנים... עוד איבוד כדור שם של סן מנחם שעובר כמה דקות לא נעימות, וקני סייף. עוד חילוף בחיפה. שירי, מה קרה לריין סטריין שהוא בדמעות? כנראה שזה באמת לא היום של חיפה מבחינת פציעות, או אם נהיה יותר ספציפי משרי ערך אחורי, כי גם סטריין מרגיש כאבים באזור הזה, ואנחנו יודעים שזו למעשה הפציעה שהשפיטה אותו לתקופה לא קצרה, והוא מאוד מאוד מתוסכל מזה, ממש יורד לחדר ההלבשה עם דמעות בעיניים, לא רצו לקחת סיכון מיותר גם מבחינתו, ולכן ברק בחר מחליט על החילוף הזה, ורז מאיר נכנס במקומו. אין ברום. אשדוד ראשונה לכל כדור, משחקת הרבה יותר טוב ונכון ממכבי חיפה. קני סייף מול רז מאיר, עדיין קני סייף, בועט בשמאל! וואו, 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 זה ביצוע אירופאי של קני סייף. הנה הקרן, ו... 2-1 מכבי חיפה! מי כובש? שרון שרי כמובן! האיש שעלה מהספסל, מגיע ראשון אל הקרן, ומכבי חיפה שוב מובילה 2-1 כאן ביודן. בוא נראה את תום בן זקן, הוא הולך על ביתה וכמעט כובש. יופי של ביצוע מצידו של תום בן זקן, גם התגובה של ג'וש כהן הייתה ראויה ביותר. ביתה נהדרת והצילה והצירה גדולה. הנה הקרן של אשדוד, זה מגיע למונטרי. פנדל, נגיעת יד של פלניץ', איגל פריד אומר פנדל. מונטרי לא בטוח, לא בטוח בכלל, עבר בודק את זה, אבל הוא מסמן שאמרו לו בעבר שמצדיקים את נגיעת היד. כן, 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 כן. אורין ברום, שעלה הערב כמחליף, יכול עכשיו להיות הגיבור של אשדוד ולהחזיר אותה למשחק בפעם השנייה הערב. עם בום בועט וכובש! 2-2! אור עם בום! עם שער שני העונה, אשדוד לא מניפה את הדגל הלבן. גם הפועל חיפה
בצמרת הגבוהה. טוניו! עוד כדור לא מוצא את המסגרת. גם דין דוד צריך להיות הרבה יותר קרוב לרחבה. זה שהוא תקוע באגף שמאל לא משרת את ההתקפה של מכבי חיפה. עכשיו הוא בתוך הרחבה, הוא רק צריך כדור אחד טוב אליו. הנה הכדור עולה, ודין דוד נוגע חלש מדי לידיים של ג'רארד. אבל הוא איפה שהוא צריך להיות, צריך להתחיל את התנועה משמאל, ואז להצטרף לרחבה. מאיו מקבל אדום ישיר על העבירה הזאת על שון גולדברג. כן, אדום מוצדק. ומסתיים לו המשחק ב-2-2. ואם יש כאן קבוצה שמרגישה בסופו של דבר מקופחת, זו אולי אשדוד, ששיחקה היום טוב יותר ממכבי חיפה.